בלב אזור ירוק ומתפתח, במקום שבו עתיד ואפשרות נפגשים, הרצוג פוקס נאמן וחברת LDB גלובל השקעות נדל"ן משלבים כוחות ויוצאים יחד איתכם דרך שמתחילה כבר עכשיו ומסתיימת עם קבלת המפתח. ממש כאן, בצפון פתח תקווה, מתפתחת שכונה חדשה בסמוך לעם המושבות, בין פתח תקווה להוד השרון. מדובר בתוכנית מפורטת שכבר אושרה על ידי הוועדה המקומית, וכל גורמי התכנון מאיצים ומקדמים את המתחם. המתחם הוא מתחם מודרני ועתידני, המשלב מגורים, מסחר, ספורט, פארקים ודרכי גישה נוחות, שיחוברו לכל חלקי הארץ. התוכנית מקודמת ומתוכננת על ידי עיריית פתח תקווה, תוכנית המשלבת פארק גדול, שבילי אופניים שצפויים להגיע עד לנמל תל אביב במרחק של קילומטרים בודדים, ריאה ירוקה על גדות הירקון מתל אביב במערב ועד פתח תקווה במזרח. אנו בחברת LDB גלובל זיהינו את ההזדמנות ובחרנו לקחת חלק בעתודת הקרקע המתפתחת של אזור המרכז. כך אנו משתלבים בצמיחתה של העיר, מנצלים הזדמנויות ומאפשרים ללקוחותינו להגדיל את ההון העצמי ולהרחיב את תיק הנדל"ן שלהם. ההשקעות הטובות ביותר נעשו לפני 20 שנה, והזמן הנכון הבא הוא עכשיו.